ברשותך, מפקד גייסות השריון, האלוף פלד, ערב טוב וחג שמח לכם הצופים בבית, לכם החיילות והחיילים במחנה צהל, כמו שאומרים אי שם, ולכם עמיתי האומנים שיופיעו איתנו כאן הערב, כולם הוותיקים ששמם הולך לפניהם והחדשים שעוד נשמע עליהם, כולם מי ששרתו או משרתים בלהקות הצבאיות. אנחנו לא היינו חוד החנית, אנחנו לא היינו אגרוף הברזל, לא מיגרנו ולא הסתערנו. בקיצור, לא היינו פונקציה על לוחות המבצעים בחדרי המלחמה. אבל לכל מקום שאתם הגעתם, הגענו גם אנחנו, וניפקנו לכם שירים, פזמונים ובדיחות. אנחנו התחככנו בשולי המבצעים הגדולים, התחככנו ביחידות המפוארות וביחידות השירותים, הושפענו מכם וניסינו להחזיר לכם בשירים ובהוואי שהיו מוכרים לכם. ומשום כך, אולי יש בהיסטוריה של הלהקות הצבאיות, יש אולי מין הגבלה צנועה להיסטוריה של צה"ל החוגג היום את שנתו ה-30. לכל אלה ששרנו להם ושרו יחד איתנו בדרום, בצפון, במרכז, באוויר, בים וביבשה, במלחמות, באימונים, בתעסוקה, לכולכם אנחנו מנפקים את הערב הזה. הכל התחיל עם נער אחד בן 15.5 בירושלים, הבן של גולדשטיין, קראו לו שייקה גולדשטיין. בוקר אחד החליט שצריך לעזור לעם ישראל, לקח תרמיל, חצי כיכר לחם, חבילת חלווה, והתגייס לפלמ"ח. רבותיי, עם הצטרפות גדודי הפלמ"ח לצבא ההגנה, זכה צה"ל בלהקה הצבאית הראשונה שלו, והיא להקת הצ'יזבטרון. שייקה אופיר, הלא הוא גולדשטיין, אותו נער בן 15.5, וחבריו הם בעצם מתווה הדרך עד היום
ללהקות הצבאיות של צה"ל, ואני מזמין אל הבמה את מי שהמציא את כולנו, את שייקה אופיר. ערב טוב לכם. איך נוצרו הלהקות הצבאיות? הייתה צריכה להיווצר קודם להקה אחת. הרי לא בכל הצבאות בעולם יש להקות צבאיות. הדבר היה עוד לפני שדוד בן גוריון הכריז על הקמת מדינת ישראל, לפני 48, אנשי הפלמ"ח נהגו ללוות ולאבטח שיירות שעלו לירושלים. ומדי פעם היינו מתאספים אנשי הליווי השיירות בפרברי הדרומים של תל אביב בבית ספר עזוב ומארגנים מעין מסיבות, היום קוראים לזה חפלות קצרות. באחת מהחפלות הללו הבאנו ממתקים ויין כשר כזה, ויגאל אלון שהיה אז מפקד הפלמ"ח כיבד אותנו בנוכחותו. ואז כדרכנו היינו קמים, נעמי פולני עם אקורדיון ומצחיקה את החבר'ה, אני הייתי עולה ומצחיק אותם, ושרים ומעלים את המורל. בתום הערב הזה אמר יגאל אלון לחיים חפר: חיים, חשוב לי יותר שהקבוצה הזאת תבדר ותרים את המורל של החבר'ה יותר משילבו שיירות, שיעסקו אך ורק בזה. חיים חפר שלף קופסה של דובק 10 ועל גביה רשם את המילים להמנון הלהקה הראשונה בישראל, הרי היא להקת הצ'יזבטרון. אני רוצה להזמין אל הבמה את ותיקת הצ'יזבטרון, רבקלה, ונשמיע לכם את השיר הראשון שנכתב ללהקה צבאית עבור החבר'ה. להקת הצ'יזבטרון והמנון הצ'יזבטרון. בבקשה. אם באוהל תשב או תשכב בעמדה, אם תצא לקרבות הדור שחר, עוד תבוא ידידי ותאמר לי תודה שהיה לך ערב של נחת. אחרי הפגישה עם עבדאללה את ההוא במרומים כבר ישכון, או תאמר לחבר'ה אינשאללה ונראה שוב את הצ'יזבטרון. ויהיה זה נכון כי מרגע ראשון תזכרו את השם צ'יזבטרון, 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 צ'יזבטרון. זה הומור וזה כיף, בגליל באסלוג' בשרון הוא הולך, הוא סובב, זאת קולקציה של צחוק וצ'יזבטים שכמוהם מזמן לא שמעתם. צ'יזבטרון, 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 אומנות, כישרון. את תרצי לדקלם או תרצי להציג את שייקספיר או לשיר את רוסיני, מה זה שייקה חבו באמת, אל תצחיק. נו אם כך את כוחך נהר איני, רבקלת ליבי את שוברת, אבל לא ניכנס לפרטים, השיטה כאן בכלל היא אחרת, פה החבר'ה יהיו מבסוטים. ויהיה זה נכון כי מרגע ראשון תזכרו את השם צ'יזבטרון, צ'יזבטרון, כולם יחד, צ'יזבטרון, צ'יזבטרון, צ'יזבטרון. זה הומור וזה כיף, בגליל באסלוג בשרון הוא הולך, הוא סופר, זאת קולקציה של צחוק וצ'יזבטים שכמוהם מזמן לא שמעתם. צ'יזבטרון, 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 אומנות, כישרון. בראבו. כמוהם.
שייקה ורבקלה וגדעון ונומי, שלמה לבר שביט, זערירה ואוהלה, ובונים וחיים חפר שוחררו מצהל לאחר מלחמת השחרור, וכמו שהם שרו לנו, כי הקושי יכול כבר ללכת, אין הקושי עשה את שלו. כך הם שרו לנו והלכו לחפש את המחר. אבל, נכון, נוצר חלל, אבל את החלל הזה מהר מאוד מילאו שמיל ומוישיק ועזריליק פולני ויונה וחמדה וינקלה ואיצ'ה, בקיצור, להקת הנחל. ואני מזמין אל הבמה את רבי ומורי, הלא הוא יוסי בנאי. יוסי, אני רוצה להגיד לכם... אחר כך מתפלאים שיש לנו אפים כאלה. אני רוצה להגיד לכם, אני היום קורא לו ככה יוסי בנה, אבל שתדעו לכם, בתקופה... היה קורא לי בנה יוסף. לא. בתקופה ההיא, עד שאני העזתי לקרוא ליוסי, יוסי, זה לקח לי הרבה זמן, כי היו קוראים לו בנה, ורק באמת אלה שהיו קרובים מאוד אליו, היה מותר להם לקרוא לו יוסי. יוסי, מותר לי. בטח טופול. חיים. אני רוצה לספר שהיום כשאני רואה את הדור החדש, את הלהקות הצבאיות של היום, אני רוצה לומר שהם באמת ובתמים מוכשרים מאוד, אבל אנחנו היינו הרבה יותר. זאת צניעות. לא, אני אומר את זה בזה שלא יהיו אי הבנות. כן. פשוט. לא, יש בזה משהו. יש בזה משהו. אם מביאים בחשבון גם את התפקידים האחרים שמילאתם, אולי תספר מה אז עשתה להקה מלבד כן, להצחיק. קודם כל אני רוצה לומר, עכשיו באמת נדבר ברצינות, כי עד עכשיו רציתי לנסות את המיקרופון. להקת הנחל, בעצם ההופעה הייתה הצד השולי של כל העניין. מה שהיה חשוב באותם ימים, זה היה לשבת אחרי ההופעה, באותו מקום שבו הופענו, ולעשות טולולולו. מה זה טולולולו? טולולולו זה לשבת מסביב למדורה, ובעצם גם חיים זוכר את זה יפה מאוד, והיינו יושבים שעות על גבי שעות לאחר ההופעה בכלל, אחרי שעתיים של הופעה, אז רק בעצם הייתה מתחילה ההופעה, מה שנקרא הנכונה של הלהקה, כשהיינו יושבים ושרים שירים מהסוג של... כמו, בכדי לתת לכם תמונה או נאמר רמז, היינו מתחילים שיר, נאמר, וזה היה נגמר כעבור איזה שעה, וכל השיר היה בעצם מין דבר כמו טלללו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 ל
la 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 la. וכולי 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 וכולי. יוסף, אתה העברת לי, אני העברתי לאורי זוהר, אורי זוהר העביר ליורם גאון ואריק איינשטיין, אריק איינשטיין העביר את זה לחנן גולדבלט, חנן גולדבלט העביר את זה לפולי, שייקה, לא, שייקה לא היה, את שייקה לא קיבלנו ללהקת הנחל, שייקה שלחנו לפיקוד מרכז, לפולי וגברי וכולי וכולי. גם את השירים העברנו למעשה כך. יש שיר אחד אבל שעבר את כל הדורות, וזהו השיר יא יא יא. אתם מוכנים? יא ירח. אגידו חבריא כל מה שתגידו, אמרו שנדוש לדבר בו שבחים, גם סבא וסבתא היה אז בואי ביטו מבט ממושך שסופו נכדים שחנה ויוסקה התחילו ללכת והיו לסעיף בפרטת השיקום. וחנה הציקה עצמה בניגון יא
יא ירח, יא ירח, מה עשית? בלבדה בתופן יא ירח, אין לי שעת עד שהיית שעתך נשמי זקן נו רשמת יא ירח קורותיך היה הנייר מסמיק די צרות לנו חביבי בלעדיך יא ירח בבקשה תפסיק סוף סוף הלנה בעצמה כבר הבינה שכך להמשיך זהו עסק של ביש וכך מדי לילה אורה העיר הלכת אחר כך לשליש דום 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 הרמתי נם דום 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 ירח, יא ירח, מה עשית? בלבדה בתופן יא ירח, אין לי שעת עד שהיית שעתך נשמי זקן נו רשמת יא ירח קורותיך היה הנייר מספיק די צרות לנו חיים ירח יא ירח בבקשה תפסיק יוסי בנה יעזב אותנו והלך יחד עם יונה אתרי לשחק בהבימה את אגדת שלושה וארבעה והשאיר את נטל ההצחקה לנו הצעירים נחמה, גליה אשתי, אליזה, אבא לגבי אמרני, דרורה, שושיק שני, אורי זוהר אורי זוהר חסר לי פה, אי אפשר היה להזמין את אורי זוהר? שלום, שלום, נחמד פה, נחמד דווקא. אתה חשבת שאני לא אבוא לחגיגה כזאת, נו באמת, חי. יוצא מן הכלל, אני רוצה להגיד לך, מה זה ככה שלקחת תפקיד של מנחה פתאום? אורי זוהר לא בא לעשות את זה, אז אני צריך לעשות את זה. אבל אין לי בדיחות, יש לך בדיחות אולי? אתה רוצה, אני רוצה קודם כל רק לשאול שאלה קטנה, איך אני ככה יבא היום, יבא. תודה רבה. מסיבה נחמדה. תודה רבה לך, טוביה צפיר, תודה רבה לך. אני רוצה לחזור ולהחזיר אתכם ל-1954 ממלחמת ההתשה. יש לנו עוד דרך ארוכה עד מלחמת ההתשה. ולמי שלא זוכר, לחיילים הצעירים אולי ולילדים שצופים בנו בבית, אני רוצה להזכיר ש-1954 זה מעברות בכל הארץ, חוסר עבודה, כולם שקועים בבוץ, עד כאן, חיילי צה"ל מקימים אוהלים לעולים שיושבים במעברות, צנע בארץ, מנות מזון מחולקות לפי תלושים, חייל מקבל בצה"ל 3.60 לירות לחודש אבל סיגריות דפנה כמה שרוצים ובגבולות הפידאיון משתוללים והשיטה היא שהגששים יחד עם אנשי האום עוקבים אחר העקבות וכשמגיעים לגבול אומרים העקבות מובילים לעבר הגבול ושם נפסק העסק זאת אומרת יותר לא מחפשים בתקופה הזאת חיל רגלים כמובן היה אז חיל רגלים, לא חיל רגלים ממונה והיה מחסור נוראי בגרביים וחיל רגלים בלי גרביים זה דבר קשה מאוד אבל הסיסמה אז הייתה אני לא יודע מי המציא אותה אבל כנראה זה אפסנאי שאמר תותחים במקום גרביים וכל הצבא הסכים כי לא הייתה ברירה את השיר הזה של להקת הנחל תותחים במקום גרביים אנחנו נבצע עכשיו, או ננסה לבצע עם הסדירניקים, אבל זה לא שאנחנו לא סומכים עליכם, אבל ליתר ביטחון, כמו שצהל נוהג, אנחנו נעמיד את אנשי המילואים ליתר ביטחון בהיקון. הלילה
פתאום שלוש ועוד שלוש שווה לי שתיים, ואם תבדוק תמצא אומנם זה כך, כי אם תותח שווה לסוג גרביים, אז החשבון הנה מסובך. אם כן צריך לרוץ יחף בתוך הנעל, אם זה מועיל מתי מביא מאוד לצהל, כי אם יחף אתה או לא זה היינו הך, אין העיקר הוא עוד תודה. תותחים במקום גרביים, טנק במקום זוג נעליים, גופיות שלוש נוריד, אם תיתנו ספינת משחיל, ובמקום פרצת שבת תנו את דוסילון אחד, ובמקום זוג תחתונים שני זחלים או שריונים, ובמקום עצור הבדל המכנסיים לא ניתן, לא ניתן. אתה מרגיש לא טוב, אתה אני בסדר, אתה חיבר פניך לא טובים. שלוש בנות רצו לסרוג לי ספדר, נו היום סורגות אין לי שלושה רובים. זה רק מראה שהחזית נמצאת בעורף, זה רק מראה שקר מאוד יהיה בחורף, כי כשביקשתי ספדר אין לנו לי כך, אין העיקר הוא עוד תודה. במקום זוג רעליים, גופיות שלוש נורים, אם תיתנו ספירת משחיל, ובמקום חולצת שבת תנו את דוסילון אחד, ובמקום זוג תחתונים שני זחלים או שריונים, ובמקום עצור אתם המכנסיים הלא הרסה עובר פה חבר'ה הוא נפוע, אני רוצה שורה כמו סגל בחוצת הכפתור, אין לי פתוח הפתור אין כוחו של ההרגל. אומנם תותח הוא נשק חמח בלי גרביים, אפשר לחטוף נזלת מה יאמרו בבית, אל תתפנק חייל חביבי אל תשכח, העיקר הוא עוד תותח. במקום זוג נעליים, גופיות שלוש נורים, אם תיתנו ספינת משחיל, ובמקום חולצת שבת תנו את דוסילון אחד, ובמקום זוג תחתונים שני זחלים או שריונים, ובמקום עצור אתם המכנסיים. אני רוצה להזמין את מי שנבחן ללהקת הנחל ולא התקבל אליה, ולכן בתור נקמה, אחרי שהתרגז, הקים שתי להקות, את להקת פיקוד הצפון ולהקת פיקוד הדרום. הלא הוא מיודענו מפוצל האישיות, ינקה לבודו, מוישה וינטלטו. תודה רבה. ינקלה. כן. אני רוצה, לפני שאתה מתחיל, אני מוכרח לספר סיפור קטן מאוד עליך. אני זוכר שרסר מפורסם מאוד בדרום, זה סיפור אמיתי, רסר מפורסם מאוד בדרום, שקראו לו גנץ. פעם אחת אני פוגש אותו, עצוב מאוד, מדוכדך לגמרי. אומר לי, תשמע, טופול, דפקו אותנו היום, זה דבר נורא. אני אומר לו, מה קרה גנץ, מה קרה? הוא אומר, תשמע, הבטיחו לנו את בודו, אבל הוא חולה, שלחו לנו את התזמורת הפילרמונית. ינקלה. כן.
ספר, אנחנו שמענו המון פעמים על ה... אני שמעתי מיוסי בנאי ומהחברים שלי, איך אתה באת למבחן ללהקת הנחל ולא קיבלו אותך. אולי פעם נשמע את הגרסה שלך. אני עדיין לא יודע למה לא קיבלו אותי, אבל... לא, לא, ינקלה, זה ברור, אבל... לא, אני הייתי בגולני. זה היה ב-51, והייתה רק להקה אחת, להקת הנחל. האמת היא שלא ידעתי הרבה על להקות, אבל אמרו לי, סמלת התרבות של הגדוד, אמרה לי, תראה, אם אתה רוצה ללכת להיבחן להקה, אתה צריך להכין משהו בעברית. אתה לא יכול להיבחן לא ביידיש, לא ברומני. משהו טוב. אמרתי, אוקיי, אם את יודעת משהו, תכיני אותי. אמרה, בסדר, אבל לפני זה תלך לגנדי, היה המגד שלי. תבקש רעיון שישלח אותך למבחן לפחות. הרעיון לקח בדיוק 3 דקות. 3 שניות. 3 שניות, אולי... הרס"ר אמר, שמאל, מי שמאל, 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 מי שמאל, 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 עמוד חופשי. אומר, המפקד, תוראי בודואגה יעקב. בודואגה? בודואגה, זה בודו אגה. אז הורדתי את האגה, נשאר לי רק בודו. אין אפשרות לי גם אגה, אבל אגה זה לא היום במוד. עוד מעט אתה באגה. שאל אותי גנדי, מה אתה רוצה? אמרתי, אני היית בחוץ לארץ, שחקן. אז היית עוד שחקן בחוץ? כן, אני רצית להקת הצבאית. אז הוא אמר, קודם תלמד לשחק טוב על הרובה, אחרי שתדע לשחק טוב על הרובה, תשחק גם על הבמה. שמאלה, שמאל, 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 שמאל. החוצה. אבל לא לקח הרבה זמן, והסמלת אמרה לי, תשמע, אתה מוכרח ללכת להיבחן. אוקיי, אמר, תביא את הקטע, הביאה לי את על השחיטה של ביאליק. זה קטע מתאים מאוד ללהקת הנחל. כן, עם נקודות, למדתי את זה, והיא עשתה לי את זה עם תנועות, שאני יודע. אתה מוכן לעשות את זה עם תנועות? כן, בוא, רק בוא, רגע, לא, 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 חופשה לא נתנו לי, אבל היה לי יום חופש, אחותי התחתנה, אחותי הקטנה שולה התחתנה, לקחתי את ההזדמנות ונסעתי ללהקת הנחל להיבחן. באוהל, עם האוהל, באוהל, היו 3. לא רוצה להגיד שמות, לא נעים לי. אבל עמדו, אמרו, מה אתה יודע? אמרתי, יש לי כמה שפות, אבל קודם עברית. אמרתי, אוקיי, התחלתי. זה הסמלת לימדה אותו. שמיים בקשו רחמים עליי, אם יש בכם אל ולאל בכם נתיב, אני לא מצטיב, וכן הלאה, והם נפלו מצחוק. מתחת לשולחנות, אני בתוך המחשבה שלי אמרתי, איך הסמלת הזו לא אמרה לי שזה כל כך מצחיק? כמובן שגמרתי את הקטע, קיבלתי מכתב שהתקן מלא, אין מקום בלהקת הנחל. אבל לא התייאשתי, ביקשתי שיחפשו עוד להקות, לא היו, ולכן שלחו אותי לדרום, והייתי החבר השלישי שהקימו את להקת פיקוד הדרום, סוף שנת 51. קינינו בכם שאתם הייתם להקה... אני לא הייתי, אני יודע, אני הייתי ילד. אתה היית ילד עוד, אני יודע. למה אתה לא אומר לי אבא? אבל האמת היא שאנחנו הצטערנו מאוד אחר כך שלא קיבלנו את ינקלה, ואני רוצה לומר שהיה שיר אחד שלהקת הנחל ממש נתקנאה בלהקת פיקוד הדרום, שלהם היה את השיר הזה. וינקלה, אני מזמין אותך לעלות למרכז הבמה. שימה. אנחנו נכנו לך פה הפתעה קטנה. תעלה, תאמין לי. תעלה שום דבר, אני מקווה שאתה זוכר את המילים. זה שיר יפה מאוד, שאתה היית הסוליסט שלו. ינקלה לא רק שהיה בדרן והמצחיקן ומפקד הלהקה, הוא גם היה הסוליסט, מפני שהוא היה מפקד הלהקה. אז... עמי, תתחיל עם הקהל ונראה אם אתה זוכר את המילים של השיר. מה זה צריך להיות? חכה, תראה. חיל רגלים, חיל רגלים, הפורץ אל האש גלים גלים. הוא היה חייל פשוט כמו כל אחד בגדוד, את הלך וכבש את המשלח. נכון, זו באמת הפתעה. זה היה השיר הרציני היחידי ששרתי בקריירה שלי. אז הם עוד לא ידעו שאני מצחיק. עוד לא שמעו על השחיטה. ובכן, שמי פשוש, מ-52. מה שאני רוצה להגיד לכם עכשיו, אתם יכולים לקרוא לזה הנאום הגדול של פשוש. לא אכפת לי.
אני רוצה לדבר על חיל הרגלים. חיל הרגלים הרובץ בבוץ במשלטים, על אלה שהולכים יותר בבוץ מאשר למדרכות. חיל רגלים שבלעדיו אי אפשר לנצח במלחמה. לא היו לו שום זכויות בתור חייל פשוט, על כותרות העיתונות הוא לא חלם. הוא היה חייל פשוט כי כל אחד בגדוד את תלה וכבש את המשלט. חיל רגלים, חיל רגלים, הפורץ אל הרש גלים גלים. הוא היה חייל פשוט כי כל אחד בגדוד את תלה וכבש את המשלט. הוא היה חייל פשוט כמו כל אחד בגדוד, את עלה וכבש את המשטר. חולצתו הייתה שרופה בהן שמר גמות, וקוצי סקנו כיסו את הסנטר. אך פניו היו יפים מפני העלמות, את כידון הוא שלה והסתער. חיל רגלים, חיל רגלים, הפורץ אל האש גלים גלים. אף פניו היו יפים מפני העלמות, את הלב ושלה והסתער. אף פניו היו יפים מפני העלמות, את כידון ושלה והסתער. תודה רבה לך, ינקלה בודו. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. רבותיי, יום אחד החליט מי שהחליט, זה היה סוף 54, 55, שמספיק עם השיטה הזאת של העקבות הובילו לעבר הגבול, ויחידות של צהל התחילו להיכנס לפעולות תגמול. יצאו לחן יונס, יצאו לעזה. בעזה נפל מי שהיה מפקדי בקורס ממקפים, סופה פה זיכרונו לברכה, רב סרן סעדיה אלקיים היה שמו המלא. ואני זוכר את היום הזה כי ביום של פעולת עזה עזריאל פולני העביר לי את שרבית הפיקוד על להקת הנחל, ואני עמדתי בצד וכנראה שבכיתי, וגבי אמרני, שהיה על מעשה הסמל הטכני של הלהקה והיה העוזר שלי, בא אליי ואמר לי ברצינות הכי גמורה, תראה טוב, אתה מפקד הלהקה, אתה לא יכול ככה להזיל דמעה, אתה צריך להיות יותר קשוח, והתחיל לבכות יחד איתי. בערב כשיצאנו להופעה וגבי אמרני שר, הוא שר במשמעות כפולה באותו ערב את "הוא לא ידע את שמה". הלך הוא יום אחד בדרך לבאר שבע, רוח מן הים את השיחים ליטף, ליד אילן זקן היא את ראשה הסבה, וצמתה ירדה ירוד מן הכתף. הגדוד המשיך לצעוד ועם הגדוד הלכו, ואת פניו נשקו גם רוח גם חמה. אבל לחן היה לילית אחת נוכחו כי שכח לשאול אותה לשמה. הוא לא ידע את שמה, אבל אותה צמה הלכה עמו לאורך כל הדרך. שמש ערב
הקיץ השני החליף גוונים בצבע. פטרול סיור חזר מלילה של סיוון, מהרם האמבולנס בדרך לבאר שבע. והיא חיכתה, חיכתה לו בחלוק לבן, והוא שאל האם, והיא אמרה זוכרת, וכה דיברו שעות איש לא ידע על מה. וכשעליו לישוב והיא נותרה חיברת, זכרה היא כי שכח לשאול אותה לשמע. אני רוצה שאתה תדע שאני תמיד מתתי לשיר את השיר הזה, אבל לא היה לי נעים לקחת אותו כי הייתי מפקד הלהקה ולא רציתי שיגיד שבדל שאני מפקד הלהקה, אז אני לוקח לי את השירים האלה. אז בעד זה אתה קיבלת אותו. בסדר. אבל ברשותך וברשותכם, אני מבקש לשיר שיר חשוב מאוד, לפחות אני חושב אותו לחשוב מאוד. זה שיר מן התקופה שלפני האלבומים והספרים והאנטבה, שיר מן התקופה שדובר צהל היה מודיע יחידת צהל עשתה כך וכך, בלי שמות, בלי תמונות, השיר לכיתה אלמונית.
מפתיעה את הבא אל ליטור. יחד שיר לחיטה לכם. תודה רבה לכם, אנשי הלהקות הצבאיות. אני רוצה להזמין עכשיו אל הבמה מישהו לא כל כך אלמוני, מלהקת פיקוד המרכז, את האיש שאחראי לשלגר הגדול ביותר על הבמה העברית. הלא הוא אילי המלך וגורליצקי הסנדלר. איזה יופי, איזה יופי. חמסינים במשלט, הזמן זוחל לאט, כל יום כמו שבת נמתח. חייל עגום קלסטר ולא זקן דוקר, אם ערב יהרהר נוח. אולי נתפוס חמורות שיעברו בדרך, נצטרך חלל לתל אביב וכבר בחזרה, נשרוק לקולנוע רחב עם נערה עיוורה, והתאמתים במוגרבי בשש ועשרה. ולשוטר גיבור שיצא ועצור, נסביר ידע את המצב והלאה נעבור. בקצב משטרים נפעד קדימה לקולנוע, אנחנו גרעינים לפצע והתנזיל דמעה, ואז בקול מאוד גבי שקט אבל רגוע, את משפט הנרגיע. וכך עלה נאמר, חמסינים במשלט, הזמן זוכר לאט, כל יום כמו שבת נמתח. חייל עגום קלסטר ולא נתן בוקר, עם ערב יערער לא פח. אולי נחי נגיד מעט, אולי נצא בבוקר, הבוקר היא שענה עד בוקר לעסקים. נקנה מדרש נשיא הכל, נמכור אותו ביוקר, ובצד עוד דירה נתבור על בתנאים נוחים. ולכל עובר בשב, נסדיר את המצב, לו רק ידעת איזה מין שרק. משתכנת ולספת גם יצא האופנוע, תלפת וגם דירת המוגדרת במסור. איך גם רואה אקדיה, איך הייתות לא פלבוה, נתפוס בירת בת מאה. ולנובר בסוף, חמסינים במשלט, הזמן זוכר לאט, כל יום כמו שבת נמתח. חייל עגום קלסטר ולא זקן דובר, עם ערב יהרהר לא פח. בארבע ושלושים דקות נטוס משם רובלה, פועל חמבה על כוס קפה לגמוע ונבוא. את כל הנערות נמדות ממטה עד למעלה, ונברר בינתיים בחדש באומנות. ולא בן צווארון נבהר לתיאטרון, ולב רגיש פרקים נגיש לבנה למרון. בחצות במריבות אני ואת בלחת, שמעתי על מקום נאה שזה אתה נפתח, ושם עם כוס ניכר נשב על המחצלת יחד, וחליפות של ערב נזמר שירי פלמה.
עצוב לי שם כל כך, עקומה ואברך, אשובה לי אל המשלח. חמסינים במשלח, הזמן זוכן מעט, ושוב אני לבד לבד, ושוב אני לבד לבד. אני רוצה להזמין עכשיו אל הבמה חברה יקרה שלי מלהקת הנחל, זמרת שזמרה לנו הרבה מאוד שירים יפים וממשיכה לזמר, הלא היא חברתי הטובה נחמה הנדל. עם נחמה הנדל למעשה התחלנו, אולי לא כולם יודעים, אבל את סלח שבתי התחלנו בלהקת הנחל, והעובדת הסוציאלית האורגינלית הייתה נחמה, אנוכי. נחמה, אני כבר שכחתי את העניין הזה, אבל אולי את זוכרת איזה סיפורים על סלח. כן, אני דווקא זוכרת. אז זה היה כך, אנחנו החלטנו שתפקיד הלהקה לא רק להצחיק, אלא גם להביא תרבות רצינית, והחלטנו שאנחנו צריכים לעשות מערכון שיהיה דרמטי, אולי אפילו טרגי, ויביא סיטואציות אמיתיות מן החיים. ולשם כך הלכנו יחד עם ידידנו אפרים קישון למעברת רמת השרון, כדי להתחקות מקרוב על אורח חייהם ואופן דיבורם של אותם אנשים שצריכים היו לשחק אחר כך תפקיד במערכון הזה. דרך אגב, אם אתה זוכר, בפרמיירה, כשהקהל התחיל לצחוק, אנחנו היינו בשוק. בשוק כי הכוונה כזה. שלנו לא הייתה להצחיק. אנחנו חשבנו שאנחנו עושים מערכון רצינית על בעיות סוציאליות. כן. וכדי להראות עד כמה באמת המערכון הזה היה מן החיים, הייתה לנו הופעה בירושלים, אתה זוכר? ביום העצמאות, כן. ביום העצמאות. ביום העצמאות 1955. אל תגיד, לא נעים. לפני הרבה שנים, ומעברת תלפיות, מגרש ענק ריק, אנחנו על מסעית, ולפנינו כל המעברה, ילדים הקטנים בסוודרים צבעוניים, ואנשים עם מטפחות על הראש, ספסלים לא היו, כל הקהל עמד, ובאמצע שאנחנו משחקים את המערכון על סלח שבתי, פתאום ניגשת אישה, איך היא הצליחה לעלות על המסעית, אני לא זוכרת, היא הגיעה למסעית, קודם כל היא ניגשת לחיים, אומרת לו, בן פורת יוסף. אני ניגשת אליי, גברת, מה זה? מדברת, תפסיקי עם זה, תתני לו ביטק, תתני לו. זהו. נחמלה, אנחנו רוצים לשמוע אותך, ואני הייתי מבקש ממך לשיר לנו את ים משלתי עם עמי גלעד שילווה אותנו, שלא תדאגי לליווי, כי אצלנו במשפחה, בבית, אנחנו שרים את השירים האלה כל הזמן, וכל הילדים יודעים את כל הקולות. אבל אני אזמין רק את אלה שהיו וישנם בלהקות צבאיות. אז גליה, תעזור לי. עומר ועדי, אתם צריכים לחכות כמה שנים. וניתן פקודה לענת להצטרף אלינו. ענת? בבקשה. לפני שאנחנו מתחילים, אני קצת מודאג מפני שזה השיר השני על משלטים, ויש לי רושם שלא לכולם ברור מה זה משלט. ובכן, משלט זה מה שקראו לו פעם, בזמנים ההם קראו לזה עמדה, אחר כך קראו לזה חומה ומגדל בזמן הנוטרים, אחר כך במלחמת השחרור קראו לזה משלטים, ודווקא המושג משלט החזיק מעמד די הרבה זמן. אחר כך לגיל שלכם אתם כבר שמעתם על מוצבים, מעוזים, תעוזים,
והיום נדמה לי שקוראים לזה מאחזים או חפירות ארכיאולוגיות, אני לא יודע בדיוק. בבקשה. יש מי שגר בצריף רעוע, יש מי שוכן בתוך ארמון, שלישי יש לו שיכון קבוע, ולרביעי בדון דלפון. אך מה יש כאן להתווכח, היש שיכון דומה לזה. גם לא שילמנו דמי מפתח, ועוד ביקשו שלא נצא. והחימום היחידי הוא חום הלב ושקרב על משלתי, על משלתי. בתל אביב עכשיו כל נועה ונערות בשלל צבעים, ואנו כאן יופים בלי נועה ומציצים בכוכבים. אחד זוכר גם האימא, ספק נרדם, ספק עוזר, שני חולם על אוטורינה ומחבק את הרובה. ודשאי ללא גירות, או היה ים מטבחי, ים מטעתי וכוכבים כבן אורות. נכון שאין בו, אין בו נוכסוסתם, והחימום היחידי הוא חום הלב ושפתיו, על משלתי, על משלתי. צריך להודות אולי שבלהקות הצבאיות, מלבד באמת אנשים ספורים, לא היו שחקנים של ממש. הבעיה הייתה תמיד שהחיילים או שהיו עייפים, או שהיה להם קר, או שהם היו אנשי מילואים שריקו כבר לנסוע הביתה, ולא היה להם ראש ללהקות צבאיות. והפרינציפ היה להצחיק מהר ולא ארוך. הכל דברים קצרים. אז אולי ניתן לכם כמה דוגמאות להומור אופייני של להקות צבאיות. בבקשה. סלח לי אדוני. יא? אני יכול לשאול אותך שאלה אישית? בבקשה. האם אתה מכיר מישהי בשם עמליה ברקוביץ'? עמליה ברקוביץ', עמליה... אין מינות עמליה ברקוביץ'? אין מינות שר הפדישי, לא, שר הכהן, לא, שר החינוך, לא, זה לא זה, רק רגע... יא, אני מכיר את עמליה ברקוביץ', יא. ובכן אדוני, עוד שאלה אחת. האם קבעת עם עמליה ברקוביץ' פגישה במוצאי שבת ליד קולנוע מוגרבי?
ליד קולנוע מוגרבי מוצאי, איני מנות, איני מנות, קולנוע מוגרבי מוצאי שבת, רק הנה, ואלנביד, יא, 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 היה לי איתה פגישה מוצאי שבת, קולנוע מוגרבי, יא. שאלה אחרונה, אדוני. בבקשה. האם היו לך ולעמליה ברקוביץ' יחסים אינטימיים? יחסים אינטימיים? איני מנות, איני מנות. יחסים אינטימיים, זה באלף, נכון? באלף, כן, באלף. יחסים, יא, יא, היו לי יחסים אינטימיים עם עמליה ברקוביץ', יא. ובכן, אדוני, דע לך שאני בעלה של עמליה ברקוביץ', וזה בכלל לא מוצא חן בעיניי. מוצא חן? איני מנות, איני מנות, איני מנות, מוצא חן, מוצא חן. יא, יא, גם בעיניי זה לא מצא חן. כן, כנס חייל, כנס. מה אתה גם כן רוצה, ה? גימלים? שחרורים? לעבוד בצל? לא. נו, אז מה אתה רוצה, חייל? אל תבלבל לי ראש. דוקטור, אני רוצה שתשלח אותי לחזית. לקווים הקדמיים. להילחם בשורה הראשונה, לחטוף רסיס ברגל, לחזור, לשכב איזה שבוע, שבועיים בית חולים טוב, אחרי זה בית הבראה טוב, ולחזור רענן, שלם ובריא לחזית, לקווים הקדמיים, להילחם בשורה הראשונה, לחטוף רסיס בכתף, לחזור, לשכב איזה שבוע, שבועיים בית חולים טוב, אחרי זה בית הבראה טוב, ולחזור רענן, שלם ובריא לחזית, לקווים הקדמיים, להילחם בשורה הראשונה, לחטוף רסיס בראש, לחזור... לא! אתה משוגע! את זה בבקשה בכתב. איזה מזל, החלטתי לגשת אל הצגת הקולנוע השנייה. איזה מזל, התחיל לרדת גשם. איזה מזל שלא הייתה לך מטריה. חייכת אליי פתאום. איזה מזל, הצעת לי ללכת יחד איתך. אמרת יש מקום. שנינו יחד תחת מטריה אחת. שנינו מדלגים על כל השוליות. עיר בגשם סחה לנו ככה. החיים יפים, כדאי לכם לחיות. איחרנו את הסרט. איזה מזל שעזלו הכרטיסים. כל הרחובות נשתקו סופה סוערת. אור סימני בזבזו הבנסים. בא הברק והצית את כל האופק. רעם גדול כי בא את הברק. פחד פתאום החליש בי את הדופק. איזה מזל אחזת בי חזק. שנינו יחד, תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל השוליות. עיר בגשם, סחה לנו ככה, החיים יפים, כדאי לכם לחיות. הפסיק לרדת גשם והתבהר הרקיע על העיר. אם הפרידה הייתה מעט נרגשת, אז האשם הוא במזג האוויר. איש לא שאל אם נוסיף וניפגש עוד. רוח נשבה, היה קצת מאוחר. אבל תמיד כשהעיר מוצפת גשם, שנינו לבטח רואים אותו דבר. שנינו יחד, תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל השטוליות. עיר בגשם, סחה לנו ככה. החיים יפים, כדאי לכם לחיות. החיים יפים, כדאי לכם לחיות.
שם על חוף הים יש להקת הנחל, צפון, דרום, גייסות השריון והמרכז. אבל יום אחד נולד שיר שסחף את כל הארץ הזאת, והוא דווקא בא אלינו מן הים. שירה של להקת חיל הים, מה אברך. מה אברך לו במה יבורך, זה הילד שאל המלאך.
אי אפשר בערב כזה לעבור לסדר היום מבלי להזכיר ולציין גוף מוזיקלי מיוחד במינו, שאומנם הוא איננו נמנה על משפחת הלהקות הצבאיות, אבל ללא ספק תרם הרבה מאוד להפצת הזמר, הפזמון, המוזיקה בצהל. ואני מתכוון כמובן לתזמורת צהל היושבת על הבמה ולמנצחה רב סרן זיקו גרציאני. בבקשה, תזמור את צהל. אנחנו נחזיר את הבמה לבנות הלהקה בשאלה החשובה, ובתשובה החשובה יותר לשאלה למה דווקא אותו.
בגלל עיני התכלת התאהבתי דווקא פה גם אינני מתבעלת מגובחו ומרוחו לא בגלל צחוקו נתן לי את הכובע ולקח את לבבי לדעת איפה יש כאלה מי לא בעיר המשוגעת שם תוכלנה להמתין בדרום אותו פגשתי על הטנק בלב סיני ולאט לאט הרגשתי איך הסמיקו לחיה אני רוצה להזמין עכשיו אל הבמה אנחנו נמצאים בסוף שנות ה-60 תחילת שנות ה-70 מלחמת ההתשה הרבה להקות צבאיות הרבה צוותי הווי ומי שניצח עליהן הלא הוא מי שהקים את להקת גייסות השריון סגן אלוף שאול ביבר בבקשה טיקי דיין הנה מעשה פלא
זה הסוף. בבקשה. אני באמת שמח מאוד לפגוש, גם בחנתי אותה, וגם כתבתי לה קטע, וגם היא ביצעה בצורה יוצאת מהכלל, אבל לפני זה עברנו חוויות משותפות. הייתה תקופת ההתשה, עכשיו זה כבר היה מזמן, אפשר לספר בחיוך, הייתה תקופה די קשה. אולי אני אהפך לשנייה אחת למרויין ואני אשאל את טיקי מה החוויה באמת, אולי זו שאלה בנאלית, אבל חוויה באמת שהיא אופיינית להופעה של להקה באותו זמן. זה לא היה בדיוק להקה, אחרי המלחמה אנחנו קצת נפרדנו והפכנו לחוליות, וזה היה באמת בהתשה, ואני הייתי מקבלת תמיד נהג עם ג'יפ, באה עם גיטרה ונוסעת 8 שעות, ואחרי זה ימינה ואחרי זה שמאלה, ויום אחד הגענו לאיזה מוצב נורא רחוק, רחוק, נסענו יום שלם ופנינו ימינה והגענו למוצב, ואני באה, אני רואה אף אחד איננו. אז אני צועקת, הלו, מישהו, חייל, משהו, יוצא איזה אחד כזה קטן בן 18 עם כובע כזה עייף, תאבן, לא יודע מהחיים שלו. אז אני אומרת לו שלום, ואני כמובן מאוד חשובה עם הגיטרה, ואני אומרת לו שלום, תקרא בבקשה למפקד. אז הוא אומר, אני המפקד. אז אמרתי לו, שלום לך, אני טיקי דיין. אז הוא אמר, מי? אז אמרתי, טיקי דיין. הוא אומר, מה את רוצה? אמרתי, אני באתי להופיע. אז הוא אמר, עוד פעם הופעה. טוב, בסדר. אמרתי לו, תקרא לאנשים ונגמור עם זה, אני באה מתל אביב. אז הוא אמר, הוא קרא, משה! תאיר את כולם ותבואו, אבל כולם, באו כולם 5 איש. באו ואני כבר הייתי עמומה לגמרי, ואני עם הגיטרה כבר לא יודעת מה לעשות, ואז הוא אוסף אותם לאיזה חדרון אוהל כזה, ואומר להם, תראו, זאת ציפי דיין, תראי, איך קוראים לך? הוא אומר לי, טיקי דיין, אני זמרית, אני יודע, היא באה לעשות לנו מתל אביב, אז תראו, אני מבקש מכם, תתנהגו יפה, תצחקו, מתי שזה מצחיק, תצחקו, ואני הולך לישון. הלך לישון, הסתדרנו, עשינו ככה, פתאום הוא חוזר ואומר, חבר'ה, יש כוננות, טרח, טריבלולולול, כולם על הזחלם, ונסעו, ואני נשארתי עם הגיטרה ו... לשמור על המוצב. לשמור על המוצב. עכשיו, אולי באמת פעם ביקשו ממני ואמרו לי, תראה, צריך שגם הלהקות יפיעו עם דברים חינוכיים, משהו מחנך. אמרתי, בבקשה, אני מחנך, אני קצין חינוך, ואז כתבתי קטע מאוד חינוכי, ואולי פה תעשי, לפני הקהל הנכבד הזה, תעשי קטע באמת, קטע חינוכי, בבקשה. כן, רק לפני שאני אעשה את הקטע החינוכי, אני צריכה להסביר רקע, זה היה תפקיד של ילדה קטנה, קטע ארוך מאוד, אבל חלק מזה היה הסיפור החינוכי, והנה אני הולכת לעשות אותו כילדה קטנה. אבל חינוכי, מחנך. חינוכי מאוד. בבקשה, קטע חינוכי שאני כתבתי. אז ילדה קטנה מספרת סיפור חינוכי. פעם אחת הלכו הילדים לשחק בחצר. שיחקו, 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 התפלששו בחול, התחלכו והיו נורא מלוכלכים. אז אמא שלהם קרתה להם ואמרתה להם, ילדים טובים, ילדים נחמדים, תלו מהר הביתה! אני ארחוץ לכם את האוזניים, אשים אתכם באמבטיה, אתן לכם דייסה ותאכלו את הדייסה. אז הילדים, וזה סיפור חינוכי, אז הילדים הם היו מאוד, מאוד חינוכיים, אז הם עלו למעלה, ואז היא רחצה להם את האוזניים, שמה אותם במיטה נקייה, רחצה אותם והם אכלו דייסה. ורק יוסי היה ילד רע, והוא לא עלה למעלה, הוא המשיך להתפלשש בחול ולהתאכלך ועשה קציצות מבוץ ואכל מלט, ו...
ביתית, והיה נורא מלוכלך. וזה סיפור חינוכי. אז הוא היה מאוד מלוכלך, אז פתאום התחילו לצאת מהחול תולעים וברחשים ונחשים ונחש אחד, והם רצו לאכול אותו שהוא היה ילד רק כי זה סיפור חינוכי. אז הם התאספו והתחילו להתקדם אליו. התקרבו אליו, והם רצו לאכול אותו כי הוא היה ילד רב, וזה סיפור חינוכי, והם התקרבו אליו, כמעט אכלו אותו, אבל לא היה כל כך מלוכלך וכל כך מסריח, אז הם הלכו לאכול את הילדים הנקיים. תודה רבה. השיר הזה ששרה להקת הנחל עם מירי אלוני, השיר הזה גרם לוויכוח גדול מאוד באמצעי התקשורת ובצבא. מי צדק תשפוט כמובן ההיסטוריה, אבל מה שברור הוא שכאשר אנחנו שרנו את שיר השלום בזעקה גדולה, לא שמעו אותנו בצד השני.
וכעת יש לי הפתעה בשבילכם. זאת הייתה גם הפתעה בשבילי, אני לא ידעתי שלמשפחת הלהקות הצבאיות הצטרפה גם להקת מחול. ובכן, להקת המחול של גייסות השריון, כל רקדני טנק וכל רקדן פגז. בבקשה, כולם בניצוחו של גברי לוי.
העירי לי בנייך אשוט אלייך במפרס געגועים אלי הטוב מה שמת בו בקיץ אשר הופך אותנו קט משוגע אנחנו מתקרבים לסיום ותרשו לי לקרוא לכם כמה שורות להיות צוענים בשורותיו של צבא קשוח לנסוע נגד הכיוון ולשיר נגד הרוח לחצות את הארץ לגמרי לבד להיות של כולם ושל אף לא אחד לבוא עם שירים חדשים ובדיחות ישנות לקבל מחמאות כמו באמת חתיכות הבנות, להשרות רוח טובה לשעה או יותר, להגיד אנחנו איתכם ומיד להמשיך למקום אחר, או אחרי הפגזה ופינוי פצועים לבוא כשאיננו כל כך רצועים, לשבת בבונקר על כמה מיטות ולשיר כשכולם מבקשים עוד לבכות. זה מה שעשינו בעצם בלהקות. לוחמים מתחלפים, מלחמה עוברת, אבל המנגינה לעולם נשארת. הבן
יקיר לי, הבן יקיר לי, הבן יקיר לי, הבן יקיר לי, הבן יקיר לי, הבן יקיר לי, הבן יקיר לי, הקהל העצום והרב שאיתנו פה במחנה. תודה לחיילות והחיילים שערכו אותנו. תודה לכם, המוני בית ישראל, שצפיתם בתוכנית שלנו. חג שמח לכל עם ישראל. תודה רבה.